היי חברים, אז אני בעדכון החדש. זוז, שימי! אוקיי, אז מה קורה חבר'ה? מה אנחנו הולכים לראות את העדכון החדש שיצא בגוגל טאג, אז בוא נראה. הדבר ראשון שהולכים לראות זה פורסט. למה אדם שלי ככה לא יודע למה? בוא נראה. רגע, מה זה? מנקי קווה? אני בסופר אינפקשן! אחי. waiting for monkey. מה? צריכים לעשות טאסק. אוקיי. Sage Inferno. יאללה. Ask questions, bonus points. FS, help another monkey collect weird gears. collect? Waiting for a new quest. אז מה עושים עם זה? יש לי איזשהו כוח? שנייה אותה. long arms, dash, platform, מה זה platforms? jump platforms. Throw out platforms to block players and climb unuseful for effective defense or just jumping around under search. Wait, you have cost each. רגע, הבנתי. Strange wood. הבנתי, אוקיי. Research. Successfully unlock touch mode. אוקיי. exit. אוקיי, אז איפה יש לי פלטפורמס? רגע, מה? זה נעשי, רגע, שנייה. קשר, מה זה פלטפורמס? איך אני עושה? אומייגאד! זה סיק! תסתכלו את זה! אומייגאד! אני יכול לעשות להשתמש בפלטפורמס. זה מטורף, נכון? כאילו, תסתכלו את זה! אפשר לעשות מפה עם זה! זה מטורף! וואי! רגע, זה לימיטי! אוקיי, כאילו... זה לאט, כאילו, ככה? ואז אחרי זה... אוקיי. אחד? למה זה לא עובד? איך עושים את זה? כאילו, ככה? אוקיי, ואז אחרי זה ככה, ואז אחרי זה לוקחים... הבנתי איך זה עובד, אז כאילו ככה? ואז אחרי זה... בום. הנה, פלטפורמס! קיבלתי מודים בגורילה טאג! let's go! סבלו את זה. אוקיי, צריך לשים את זה בתוך זה, בשביל מה אבל? שים את זה. זה בשביל ספיד קויל! אומייגאד! יש את זה... צריך ספיד... רגע, אתה באמת יכול לקפוץ עם הספיד קויל? אתה יכול להיות מהיר עם הספיד קויל? אני חושב... לא, אתה לא יכול. אני חושב שאתה לא יכול, אני לא יודע למה. תנו לי את זה, עכשיו תנו לי לשים את זה. כאילו, פה. הנה, שניהם הולכים ביחד. רגע. resourceless. אוקיי, מה הולך להיות? ככה. אוקיי, בואו ננסה עכשיו דש. בואו נראה מה זה דש. הל. אוקיי. H rage management. Go back. Next. אוקיי. זה פרצ'ס! בשביל בוסט! סטרנג' ווד, אין לי בעיה, וויד גיר. אוקיי! אז הדבר הראשון שאני אנסה לחפש זה סטרנג' ווד. אומייגאד, הלב שלי נפל. אוקיי, אז הנה אחד ראשון, ובוא נשים את זה שם. בופ. ייי! אוקיי, בוא נחפש אחד שני. בוא נראה. איפה זה? מה? חבר'ה, אני לא חושב שמצאתי את זה. אומייגאד, פרזיטי רציתי משלמת. טוב, לא נעבור לסיטי. אוקיי, אז כן, נדלתי את הריסורסס לדברים האלה, ולא הצלחתי להשיג אותם כי עד הם שלמים בפורסט. אז בוא נעבור לסיטי. רגע, מה השעה עכשיו? אוקיי, אז... אוקיי, בואו פשוט נפתח את זה. מה זה? Guardian flashback? Error contain not valid? What the? תסתכלו את כל זה. עיניים? הבאג' ובחינם לא. וואו, תסתכלו את זה. זה הבוקסים האלה, הבנתי את זה.
זה כאילו בוקסים. במ, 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 במ. אוקיי, הבנתי. ולמה זה רשום? לא משנה. אוקיי, בוא נעשה את כל הקוסמטיקים. אוקיי, הקוסמטיק הראשון זה זה. יש משהו מוזר שצריך לעשות את זה? שנייה, תן לי. למה זה אני כאילו בשעה שבלילה, כאילו? די באמת. אני נשבע, הבעיה שזה נראה די ממש יפה, אני לא יכול לשקר. הם גרועות השקיעו בזה. אוקיי, אז האחר זה... השלישי... מה זה? רואים את הדבר הזה? אין בזה... זה מייצר קצת משהו חמוד כזה, וויס חמוד. כאילו זה הלווין, זה דברים מבחינים, ואתם יודעים את זה. רגע. רגע, מה זה? לא יבא. הקדמה זה הזמן הכי טוב, כי יש לי את הכפפות. לוסי בוי. יאללה בוי. למה? אבל לא! הקוסמטיק הבא זה... עשינו את הבא. אוקיי. אז זה... רגע, אפשר לשים את זה מהרצפה או משהו? רגע, אני די מתעניין בזה. אומייגאד, זה די אשרה. זה סיקס, זה. אומייגאד. אוקיי, ואני לא יודע מה זה הדבר הזה. זה מעצר סאונד. זה מעצר סאונד? זה מעצר סאונד. די. למה שכתר? למה כל דבר נראה כמו דבר מצרי? לא יודע, כי זה אולי טורקי. אוקיי, אז הדבר הבא זה זה... מה? ברו, אתה רציני איתי? אני נשבע זה היה כמו משהו מקלאש רויאל, חבר'ה. קאפי! אוקיי. וואי, חבר'ה, אני ממש באת, אני קיבלתי הגילים מטורפים. מי הפע? מה ראשון? רגע, זה לימיטד. שנייה. חבר'ה, קיבלתי את האורג'י טורקי. תרשמו לערוץ. או שלא תקבלו את זה. דברים לא אמורים לעבוד. ואז מה שאני אנסה את הדבר ראשון. זה הטורקי. איך אני אוהב את זה. וואי, איך היה החלום שלי לקנות את הדברים האלה בטורקי? זה היה כזה. אני אבקש את הבנדל מההורים שלי, אני מקווה שאני מוכן. למה אני אמור לספר לכם בזה? זה לא כזה יפה. בבקשה, תלכו לסרטון אחר. גם זה, אומייגאד, כזה אוג'ר, זוכר ב-2023, אני מאוד מוצאתי את הקוסמטיק הזה. מה, אם אתה שם את זה, אתה גבר, לדעתי אתה גבר, אני לא יכול לשקר בזה. יש גם תמות במאונטנס. ולמה ממש חשוך פה? אני רוצה לראות למעלה, ולראות מה יש שם. וואו, איזה חושך. יודעים מה, אני אעצר בשבילכם תמונה. היי חבר'ה, אז כן, זה הכל האפדייט, אני כאילו לא רוצה לבדוק מגלה כי יש לי לכוון דחוף. למה? מה אני מעצר בשבילכם? אוקיי, אז חבר'ה, זה הולך להיות הסוף של הסרטון. אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ. תנו לייק לסרטון, כי אני רוצה להגיע ל2,000 סאבים בסוף השנה. לא, לוסי!